הרבה אנשים לא מרוצים מהצורת האף שלהם, וזה טבעי. בן אדם רוצה תמיד להיראות יותר יפה. והרבה אנשים מתבלבלים בין השיטות, מפחדים בעצם מהניתוחים. וזה בצדק, כי בניתוח נעשה פגיעה ברקמות של האף עצמם. וזה תהליכים שאי אפשר אחר כך להתחרט ולהגיד, האף שלי החדש לא טוב. בפיסול האף אנחנו בשיטות שונות יכולים לפסל את האף בצורה חדשה, מתאימה למטופלת, לתכנן את צורת האף בלי התערבות ניתוחית. בעזרת הזרקת החומר יכולים להעלים את הבליטות באף, ליישר את המראה שלו ולהגיע לתוצאה מושלמת עבור מטופלת או מטופל. כמובן שפיסול האף זה תוצאה זמנית, היא נמשכת במשך שנה, שנה וחצי. ותמיד אפשר לא להמשיך לעשות את הזרקות נוספות כדי להחזיר את המראה הקודם של האף.